מנה עיקרית. אנחנו נכין עכשיו קציצות של מבשר אנטריקוט. באמת? לא. קציצות של שועית אדומה, עם אורז מלא ופשטן. אני חייבת אבל לשאול אתכם, אתם נורמליים שועית לבעיות במערכת העיכול? כן, הקטניות, כבר הזכרנו את זה, מאוד מאוד עשירות בסיבים תזונתיים, ומאוד עוזרות לתהליך עיכול טוב, בתנאי שאוכלים אותם בצורה שוטפת. אבל אני איתי כל התוכנית, לכן את תגרדי גזר. יש. על הקטן או על הגדול? על הגדול. ומה אני? את עגבנייה. אוקיי. ככה, לקרש? בוודאי. אתה רוצה בינתיים... אני רוצה לספר לך מה קורה פה במתכון, קודם כל. טוב. יש לנו שועית אדומה שהשרנו אותה ככה כל הלילה, טוב, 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 ויום למחרת בישלנו אותה עד רכות. כלומר, היא כבר אכילה. אכילה לחלוטין, כמו שאת רואה. אוקיי. אורז מלא, שוב, מבושל. אני אורז מלא מבושל טיפה יותר זמן מאורז רגיל. אבל אותו דבר? אותו דבר בדיוק. ואת זה אנחנו נטחן. זה, כן, זה יהיה הבסיס שלנו למסה. אוקיי. מה הופך אורז למלא? מלא זה אומר שהדגן, הגרעין של הדגן, הוא עם הקליפה שלו, לא קילפו לו את הקליפה. אוקיי. ואז אנחנו מקבלים גם את כל מה שיש בקליפה. אורז מלא הוא מאוד עשיר בסיבים תזונתיים, לעומת אורז לבן, שעדיין יש בו סיבים, אבל הרבה פחות בגלל הקליפה. אותו דבר, חיטה רגילה לעומת חיטה מלאה, זאת אומרת, כל הדברים שאנחנו קוראים אותם מלאים, זה אומר שאם עם הקליפה, עם הקליפה שווה יותר סיבים תזונתיים. אוקיי. דממה. דממה, תוכנים. טחנו, טחינה הגסה. כן, את יכולה לטחון כמה שבא לך, יותר דק, פחות. אוקיי. אני רוצה לתת טיפ על שימוש בקטניות. הרבה פעמים אנשים גם לא כל כך אוהבים להשתמש בקטניות, וגם בגלל כל הנושא הזה של ההשריה, אז נורא קשה להיות ספונטנית. אז מה אפשר לעשות? אפשר לקחת קטניות, להשרות אותן, ואחרי ההשריה להקפיא אותן. אפשר אפילו להקפיא במנות קטנות, ואז כשבא לי בספונטניות לבשל קציצות עם שועית, אני שולפת שקית מהפקפיא, ויש לי שועית מושרת כבר. רק צריך לבשל. כן. מעולה. יפה. קדימה, את העגבניות שלך. בבקשה. עם הנוזלים? כן. כנראה שכן. זאת הייתה התשובה. גזר? סוף סוף משתמשים במה שאני עושה פה. משתמשים באהבה, למה ככה? שומעת תסכול. ממש. את יודעת שאני אספר לך סיפור קטן. אני חולה במחלת קרון, קרון דיזיז, שזה בגלל זה גם בחרתי להיות שף, בין אחת הסיבות שלי, כדי להוכיח לכולם שאפשר גם לאכול. ושנים לא הרשו לי לאכול שועית, ולא אכלתי חמין לדעתי מגיל 13 עד גיל 20. באמת? זה היה הסיוט של חיי, שכולם אוכלים חמין. קיוויתי שרק קיץ במדינה. מה אתה עושה כאן עכשיו? עכשיו אנחנו, בעצם יש לנו כאן את השועית ואורז וגזר ובצל. ואוספתי גם כמון, ועכשיו אני מוסיף לך פה גם פשטן. ככה, כמו שקונים אותו? הוא מושרה במים. אוקיי. ספח אליו את כל המים. אופה. פשטן, דרך אגב. כן. מאוד מאוד עשיר בסביבים תזונתיים, ממש פי... פי שתיים מאשר בקטניות, למשל. אוקיי. אז... רגע, סביבים תזונתיים זה בריא? לא יודע. לא קשור לנושא בכלל היום. פטרוזיליה. כוסברה. כוסברה. את מאוד אוהבת? מאוד. זה אוהבים או שונאים, אין להם מצא. ביתי לתאילנד, ככה כל החיים, גם יהודים או שאוהבים או שונאים. אני לא יודע, רק אומרים תאילנד, אני כבר בשדה. פפריקה. כן. אנחנו נוסיף קצת. ועכשיו יש לך משימה אדירה. אני אוסיף רק מלח טיפונת, או לא טיפונת. לערבב את זה. בלי לשפוך שום דבר החוצה. בגלל זה נתת לי את זה. ברור, כי הכלי קטן למידותיו. כן. או לתבשיל. נוסיף לך שמן. באמת שמסה של קציצות בשר, אני תמיד עושה עם הידיים ככה לחמם קצת אותה, ופה אין צורך. אין פה סיבים של שריר שצריכים להיפתח. אז תגיד, אני רוצה ככה... בעצם רגע, אחרי שאני גומרת לערבב את זה, ייקח לי עניין של שעה, שעתיים. קדימה. פשוט יוצרים קציצות, נכון? הנה, אני כבר אעזור לך, כי אני רואה שאתה מתנה פה וזה. אני אפריך את הכף, אני אעשה את זה עם הידיים. אוכל שמבשלים בידיים הוא יותר בריא. ככה סבתא הייתה אומרת, וחיה, ברוך השם, עד גיל 1,000 לדעתי. לא, כבר לא. אוקיי. זה לא יעזור לה. כבר לא יעזור לה. ניסיתי. תגיד, המחלת קרון, סליחה שאני מחזירה אותך לזה. אני שמח. מחלת מעי דלקתית. נכון. אני עושה קציצות רק תוך כדי, סבבה? אני יכולה לעזור? מה זאת אומרת? לעזור גם? בטח. יש. באיזה גיל הובחנת? 13.5. היית מה, רזה וקטן? הייתי, עד אז הייתי דווקא ילד שמנמן וחמוד, ואז נהייתי ילד רזה, חלשלוש, חיוור, נודניק, מי שמקטר הרבה.
לקח הרבה זמן עד שהובחנת? חצי שנה. לא מעט. לא, הייתי בסורוקה, בבאר שבע, חצי שנה במחלקת גסטרו לילדים. עד שגילו בעצם שזאת המחלה, 10,001 בדיקות. היום קצת אני חושב שהגילוי הוא יותר מהיר, אני חושב שיש גם קצת התקדמות ב... לפחות בשיפור איכות החיים, כי תרופה למחלה הזאת אין. אין ריפוי. אין ריפוי מלא למחלה, אבל אני חושב שבעזרת כדורים וטיפולים אלטרנטיביים וקונבנציונליים היום, איכות החיים של החולה בקרון דזיז השתפרה, אני מעריך, אני מקווה לפחות. תמיד אומרים שבמחלות האלו רוגע מאוד מאוד חשוב. אתה מרגיש שבתקופות שאתה יותר מתוח, נגיד לפני פתיחת מסעדה, אז עניינים מסתבכים קצת? אני אגיד לך מה, אני רוב חיי הבוגרים חי בסטרס של עבודה, אני, אתה יודעת, זה המקצוע שלי, אני מאכיל המון אנשים ביום, המקצוע הזה הוא לא מקצוע פשוט, אז אני לא זוכר ימים שאני יכול להגיד לך שישבתי ככה ברגוע, אני, יש לי את הרוגע שלי הוא דווקא בתוך הלחץ, אני מוצא איזה נקודה של אור ושמחה שאני עושה את מה שאני אוהב, וזה אני חושב אולי הנקודת מפתח בכל הסיפור הזה. בידיים מלוכלכות. כן. אני הולך לשים את זה בתנור. זהו? כן, זהו, אין מקום יותר. טוב. אבל אני ממש בא לי שתעבור לעזור לי לפתוח את התנור. אתה אומר, אם כבר לטנף, אז שנעשה את זה ביחד. לא בית שלי, אני לא מנקה. משאיר אותי אחר כך. רגע, הנה. זהו. כמה זמן זה בתנור? וואי, 20 דקות. 220 מעלות. 20 דקות. 220 מעלות.